חברים, כאן שמרית מ-ADHD Shop. אני רוצה להראות לכם מוצר חדש, כוכבי ים, צבעי כוכבי ים של אולי, זו חברה אמריקאית מעולה, חדשה. והצבעים האלה, היתרון שלהם שהם מעולים ללימוד אחיזה נכונה, כי הם קטנים ואין אפשרות להחזיק אותם כמו שילדים מחזיקים הרבה פעמים כלי קיבה ככה, מחזיקים ב-2-3 אצבעות ומצערים.